פרק כ"ב. וידבר דוד לאדוני את דברי השירה הזאת, ביום הציל אדוני אותו מכף כל אויביו ומכף שאול. ויאמר, אדוני סלעי ומצודתי ומפלתי לי, אלוהי צורי אחסה בו, מגיני וקרן ישעי, משגבי ומנוסי, מושיעי מחמס תושיעני. מהולל אקרא אדוני, ומאויבי אבשע, כי עפפוני משברי מוות, נחלי וליעל יבעתוני, חבלי שאול סבוני, קדמוני מוקשי מוות. בצר לי אקרא אדוני, ואל אלוהי אקרא, וישמע מהיכלו קולי, ושבעתי באוזניו. ויתגעש ותרעש הארץ, מוסדות השמיים ירגזו, ויתגעשו כי חרה לו. עלה עשן באפו, ואש מפיו תאכל, גחלים בערו ממנו. וית שמיים וירד, וערפל תחת רגליו, וירכב על קירוב ויעוף, וירא על כנפי רוח. ויש את חושך סביבותיו סוכות, חשרת מים עבי שחקים. מנוגה נגדו בערו גחלי אש, ירעם מן שמיים אדוני, ועליון ייתן קולו. וישלח חיצים ויפיצם, ברק ויהום. ויראו אפיקי ים, יגלו מוסדות תבל, בגערת אדוני מן נשמת רוח אפו. ישלח ממרום ייקחני, ימשני ממים רבים. יצילני מאויבי עז, משונאי כי אמצו ממני. יקדמוני ביום עדי, ויהי אדוני משען לי. ויוצא למרחב אותי, יחלצני כי חפץ בי. יגמלני אדוני כצדקתי, כבור ידי ישיב לי. כי שמרתי דרכי אדוני, ולא רשעתי מאלוהי. ככל משפטיו לנגדי, וחוקותיו לא אסור ממנה. ואהיה תמים לו, ואשתמרה מעווני. וישב אדוני לי כצדקתי, כבורי לנגד עיניו. עם חסיד תתחסד, עם גיבור תמים תתמם, עם נבר תתבר, ועם עיקש תתפל. ואת עם עני תושיע, ועיניך על רמים תשפיל. כי אתה נרי אדוני, ואדוני יגיע חושקי. כי בך ארוץ גדוד, באלוהי אדלג שור. האל תמים דרכו, אמרת אדוני צרופה, מגן הוא לכל החוסים בו. כי מי אל מבלעדי אדוני, ומי צור מבלעדי אלוהינו? האל מעוזי חיל, ויתר תמים דרכי, משווה רגלי כאיילות, ועל במותי יעמידני. מלמד ידי למלחמה, וניחת קשת נחושה זרועותי. ותיתן לי מגן ישעך, וענותך תרבני. תרחיב צעדי תחתני, ולא מעדו קרסולי. ארדפה אויבי ואשמידם, ולא אשוב עד כלותם. ואכלם, ואמחצם ולא יקומון, ויפלו תחת רגלי. ותזרני חיל למלחמה, תכריע קמי תחתני.
ואויבי תת לי עורף, משנאי ואצמיתם, ישעו ואין מושיע, אל אדוני ולא ענם. ואשחקם כעפר ארץ, כתתחוצות אדיקם ארכעם. ותפלטני מריבי עמי, תשמרני לראש גויים, עם לא ידעתי, יעבדוני. בני נכר יתכחשו לי, לשמוע אוזן ישמעו לי, בני נכר ייבולו ויחגרו ממסגרותם. חי אדוני וברוך צורי, וירום אלוהי צור ישעי. האל הנותן נקמות לי, ומוריד עמים תחתני, ומוציאי מאויבי, ומקמי תרוממני, מאיש חמסים תצילני. על כן עודך אדוני בגויים, ולשמך אזמר. מגדול ישועות מלכו, ועושה חסד למשיחו, לדוד ולזרעו עד עולם.